שלום היימן, אני ראש ישיבה של דרך ודעת בארצות הברית. אני נוהג להגיד שיעור יומי לפני קבוצה. הוא היה מתלהם, מתחיל לצעוק, נהיה אדום, נהיה כחול, מאבד את הנשימה, מהקצר הנשימה, עם לב חלש, והיו הבחורים רצים להביא לו כוס מים. יום אחד היה שלג גדול בניו יורק, ולא יכלו להגיע מהסביבה הרחוקה, הגיעו רק שלושה בחורים לכיתה מהסביבה הקרובה. היו בטוחים שהראש ישיבה יעשה חזרה. תחת זאת הוא נכנס לשיעור, ודיבר כאילו מדבר לפני 100 אנשים. התחיל לצעוק, להתלהב, להיות אדום, ועוד מעט הוא נהיה כחול, ועוד מעט הוא יאבד את הנשימה, ועוד מעט יביאו מים. אמרו לו, רבי, take it easy. We're only three. אמר להם, סליחה, אתם לא מבינים משהו. אתם חושבים שכשאני מדבר עליכם, אני רואה אתכם? אני רואה אתכם, ואני רואה את הילדים שלכם, ואני רואה את הנכדים שלכם, ואני רואה את התלמידים שלכם, אני רואה דורות לנצח נצחים, אם אני לא אצעק איך הם ישמעו.